אלתם פרק חוף חף. ודף למד ה' עמד א'. אין בי פרוקים, איבר אין מנסגל סיכום פרייר. איבר אין פונדי פנקודת פרייר. פרק חפבוב, הייתה רון סומד בלן, וזה בלן שמחה. עבד את השם בלן בשמחה. ניסט אסבוס, בבשה של המשל באסבוס, זה עוגל אסבוס. פונקט בין גשמוס. בשעס עצבי מנשן רנגלן זך, ומכן בין אז אין אירו שטרקר פרנצוויתן. ופון דסטוגן, בבלד הזה רזו פויל, נרזו מדיק, במילא, זה בית מנה מנסה אבן. וזה לא בזך, זה נבד את השם מרוכנית, אז היית אבן בשמחה. אייבר שתית בכל עשה בי המסור, מנטוס, אז דורך נעשה בטרויץ כמו שפטר המצרה, בדוס על אנטגניס. פומבוס כן זה נעצבוס. מלטה רוויץ הפרקסידן הזכם, פומבוס אז כן זה נעצבוס, ובהאיץ כן פלן בדי חלוני זה נמדיק. קדם כל הפרן מפמילד אלמה. אז הוא מדיק פמילד אלמה, פמזכם פמגש מדיק את זכם. עבדה מדר מדבר, עד הסדרם וזה סיצב, וגשית גמר החי, וכשם שמברך עוד על הרוע, כשם שעוד מברך על הטבע, כך מברך על הרוע. זה גמר עושית, שאין זה ברך, זה נבדן, זאת אומרת לגבול הבשמחה. אז מקבל להם בשמחה, זה איסורים, אז זה בית תתאון פרבוס. טבע נגלו את טבע, זה זוכר נשכן טבע, אבל זה שזה איך הטבע. דרם שזה עושה איך טבע, ולדן שזן, בהלס נרטב ונשכין ביום, ונשכין אף נרטב. ועשרה צריך בגן אספס מילד אלמה. ועשרה גם אספס מילד ישמיה. אז אבדם ידליך את דפק פומבס ודרו מדיק פמילד ישמיה. שיש כאן זין אבני, סדר כאן זין הרבולים. פלט מורה הרבולים. יפריר נוסף פרק, נוסף פרק חוף ובאו. פרי הראה תאר בגניונים, הראה תבד את החנרת, הראה צאי זה עניונים פלטאי נרהורים, וצאי העניין פה נברס. אי בסרה צריך בגנברס, איזה בדם, דפר תקד אין לבעצות, דפר אין תברוך. נבדן, פניסה ברסחפ תמונו מתמור העצות, שהחיליק, שהמנש חפ, המנש היית בלשוויתון, אז היית בלשוויתון. נמצא ספורים, לרנט דיניונים, לרנט דיניונים בדרם הסרטי, בדלקוס דרם הסרטי. הוא מושס שזה היפך פה רצה נקול ברוך את השרה, הוא נרזך מזבן הנדם, הוא מפלסם בידל הברס פרביטרט, הוא עושה תשובה מתאמס. דאסי הברסלסו, בשעס הבר פלטה ריין, הוא מדיגה את פנזיך עליהן. פלטה הטכנית גריך סבדם, הטכנית גגרית, הרס פלטה מראין. כן הרדוך מיינן, ובאם פלטה מראין, פלטה מראין, סתם הזה עם הרדה בלסיק, ניסו מתנלרנה, ניסו מתנדבנן, פלטה מראין. כן הרדוך מיינן, בישלם, איבת פלטה מראין, אטבוס. פון דזאכן, דזאכן פון מילד ישמעי, פלט אמרה נמיתן לרנן, נמיתן דבנן, ועבד את זה פון זה אין מס חזן דז. בר מדף לרנן, מדפדין את המי פרשים בשמחה. וידע בר, פלט אמרה דעת בשניש, נמיתן לרנן, נמיתן דבנן, כן אז זה חיין רדן, אז אז קום תפי יסרתי. בהוראי, אז הוא מדיק פון נגן מילד ישמעי, וכמנה. ועשי זכת עשס היצר בזה הריים ברפנמין טייבס. אז הייתי טבע בני אודם, אז בשעת שרדום מדי פלטמרן פסע טייבס.
בס דיראי אפל דוס מייסר טייב, וכזל צאה בפשט. בס מתאמור לזם אנג'י פרן, אימיתן המסחר, אימיתן הרזכי סיכן עניין פרוורס, מתאמור פלטם הרי נפס ארזום מדיק, פמיר פרנאי, וזה ארבעי פרנאי פרשים, מתאמור את האבא של שם, מיר את השם, וזה עבד אמיר, וזה איך את עבד דבד את היצר. ‫דעשי במה דבר המאמור ‫עם אסרסך בגנדייק הסבנת, ‫והפרדגי פנבירס בסרגתון. ‫ואיזה ברנית פנבירס, ‫הפרדגי את הרטל אסווס ‫פונירהו למפלט המראים. ‫לדעו, לכור הווה מנארטס. ‫אסרסך סגורנס, דוק מנהים. ‫עד הרבה. ניתור סרדף נדיין לא מדיק, מרדף נחגור זיין פרילך. איבד שאת פלט מראי נרהורים, ונרדך מגלך מציח דאדר פון, וזה ידוע חיליק, שיהיה בפלט מראי, שיהיה ממשיך זאת. איבד פלט מראי, וגדוק לך זאת פרדגון, שידוע הפילגון, לא יודע, עד אז למחשבה, וספל טיין, דז דר שפיגל פון הארץ. וספל טיין, עד תזה אין המחשבה, ולנדם ליקסר. ומאלה, דז ידע אין המחשבה, וספל טיין פוזיך עליהם. פרנה ברנוחה, זה הכניס וספל טיין פוזיך עליהם. פרנה, וספל טיין מראה אין המחשבה, ונגלגלך וירחה פסח עד הסטגנית, מדף נטרחת מוגדרו. זה מסיח דז. ימלט, ובאס גבדול מנור המחשב ונור אין ויילניקה, ביד לרחב שחסיקת. פרנה ברצווי טריפן, הרי ממשיכן דרוב, הרבה, זה ממשיכן דרוב. איזה חיליק, אי ברי ממשיכן דרוב, אבדם הותר בחירה מגזם משוב שרד. עוד בחירה ציצה ממשיכה לנדוס, עוד הר מסיח דאזה. ‫מנעבר זה גם המשיך, ‫מנרנית מסיח דעת, ‫הזאת זה הגדר, ‫זאת הגדר פנברס. ‫פונקט וסדב דיבור, ‫מייסא ודיבור, ‫זוכרנים וסרטוט, ‫זה הגדר פנברס. ‫זה על זר הזה, איך זה מחשבה? ‫המחשבה בשר דבר... ‫הבדעת נית וספלת המים, ‫לא בשר ממשיך נדרוב. ‫הזדעת שזה איך את העניין. על דרך ומחשב, וזה צריך תאים פורש, תאים פורה. ובמילה זו כזו על צבא הזה, בשעשר הרנית ממשיך, הרפובס לרומדיק, הרזומדיק, פנדם בספלת המיין הזה העיר. הספלת המראין העיר, זו סלין בבית, זו שפסיני שנורנו. זו כזו על צבא, בסיסני שנורנו. בגלרת בעריכת נדפרידי כפרוקים, אספרנן בעידן צווי נפושס וסדת צווי סורטן ככס. פרנן מחשב דיבר ומייסה, ופרנן מחשב דיבר ומייסה, ופרנן שכל ומידס. הפסכל מתמידס למנשקים בלבוסנית, ציין צדיקים, אבל בכלל למנשקים בלבוסנית. ארכן נשפל בזיך, אז על מידס, אז על זין גשמק, על זין נשתן תרנוגר, אלא מה זה, על זין גשמק, על זין נטיר המצוות. ארכן שנשפל בזיך. אבל כן על יפל, דמחשב ובספלת המים, כן על הפל, נציב ממשל זין, נציב מסיר דזין. אבל דמיין, סוליים פעלן, דזית שפיק לפנר. במילה, ‫הבאס לדרומדי, ‫פונדם ותפלת מראי נרהורים, ‫עוזד זה חיליק פון הצדיק ‫בדבני בדרושה. ‫מגלרת פרידי כפרוקים. ‫פרנן אינר בוסרת ‫גפיילת ומהפת אינר דמידס. ‫אז אין גשמק, ‫נשתנה, תנוג למדנו נצירה מיטבס. ‫פרנן אינר פארקרת,
was nicht nur in Sechlomides, oder nicht im Hafer gewesen, aber viele machen, aber die Bromeise der Rechnung in Ordnung. Und Pranainer, das ist der Benni, Achillik von Machschow, die Bromeise, bitte mir Sechlomides. Und was man, und das ist der Gedr von der Zadik, von der Benni, von der Rasch. הצדיק זה היית ועושה מהפק בנכת זה נמידס ונבדם את המשל נשקים בלבוס ופונדס וגן יותר מהפק בן עבדס הצדיק וצדיקים שיש ליבם ברשוסם אז הבלבוס איך את הפון לב ניס ניס לרד מהפק המחשב ירומס ובל זה בהם פונבס זה רומדיק אז רומדיק פונבס פונפלת מרן לרורים וכלת פונבס עם הרעש שדו אידם וזה גוון צדיין צדיקים, דו שזה ירבי דין, ושדו אידם וזה ירבי דין נגיד. אבדם שיש לי שסור אחר לבב חמור שאתם דינים אחרים, וגבי מרד הפוסקה שאתם דינים אחרים, וגנזה וסנית דינים אחרים, וגנצדיקים וסנית דינים אחרים, וגנבסר את הפוסק, וגנאידם וספלטו מרדים עכשיו, ונפל פיקין, איזה המסיח דאז, איזה אדרבס, דפרדיין צופרידן, אז הרב שאתה מזקי גבין, אז כן, פיילן בזיך. דמיין פולמטחו להם מחשבת. וסבדם שתית, יושב ליובר עבירה נשרם לזכר כאילו עושה מצוות. וגמי מרת מזוז. איבס גלעת, פרווס קונטם זכר, סוד גורן, פרווס קונטם זכר. תסמנת הזהב, אדבך מתגבר זה, איבר זה חנית מתגבר פולטר ממשו אני מחשבה, ונרמסיח דעת, אבדם קודם זכר כי לא עושה מצווה. ונבדת את פצל הריין לרצוב, דבן תפריד. ונדעת שאין פה נזקף יסתר אחרי, וסרבי קטיינת, זין בסתר אחרי דו למטה בי מן הארץ, ודור דם, מדבר תזכף את הצרחר לאלה למעלה, ומדעת אין אפון דגרס של שבוחים בין אברסטים, ומי אפון תזכף את הצרחר. אבדם דרכת מאדבר, בסית ברוס הצדיקים, ברוס הראשויים. לחורה, בסית ברוס הצדיקים, ברוס הראשויים. אדם אותה ותבחירה, הכם בכר זין, תאב, כם בכר זין הרע, בסית בשפן. אתה יודע מיניין, נית ביאר זולטון, זכם הסנית בגודי, זכם הסנית בבחרוסי. יפרם נשומץ, וזה הרוק קומה למטה, איזה זולדיין צדיקים, תטפל בזיך, והפזיין איך דושך למדז. זה בזיק, יפרם נשומץ, וברוס רשויים, עושה שם, אינסך למדז, זה רזה ביארושי, וספלת מים פה זיך עליו. ונרמייר זה, אז אין את ברוס ראשויים, הום זה הנביך המיילה לגבי די צדיקים. בסלם הטעמים כאשר אהבתי. זוג דשכין את יד רידן מטעמים ראשון רבים. פונקט וינגשמס, פרן צווי סרטו מטעמים. פרן המייכל, עזיסר מייכל. הגשמקר מייכל, עזיסר מייכל. פרן המייכל, הרדש, הפדויר, הרשרפר, הרברזיק, אמר גבורן, אז להוש ונפש, זה דר קוויקט. זה שהשרפר זה אח, ונעד הרבה, נית נור בסי, זה עשית גשמק, נורפרם לך מיילה, אין דים מהחולים, וזה להוש ונפש, דר קוויקט נמנצ'ן, זה הוצא, נכנוך מיילה, לגעה בזיס מהחולים. ואר כן להוש ונפש, דווקא זה שרפר זה. ומאלה, יותר נשבת עדיין לא מדיק, פקרת, עוד עשית לססור אחרי לבבך. וסלחו, באמת דברים אמורים, אל זינג עשרסח וגניונים, וזהירהורים, פלט המים, סתם הם מתנצוק. סתם פלט המים. ואיזה פלטו מרן דירורים, אם מיתן לרנס, אם מיתן דבנו,
i zasle hore starter shnem baza patenderson larnevnik perek khafes da flamedei va filo im ne flumler urteve fushar makhsob daras faltem de saye besatsa beide betalmotere ey bitfile ins kab mit larz mit namen ilechi ilech al yoshes levelen al zechnam smart מראה לו, יוסי, ירדייתם מהם כרגע, לא מסיע דבר. וגם, אלי, היא שייטה לסיק בלא עושה מידס. פרנס פרם הוא סידר שמגן לא עושה מידס. ועושה שלא עושה מידס, סידר שמגן. אז אי בספלצה מראה לנו מחשובה. מיד המחשובה פרבון מתגיביס המידה, המחשובה פנאה והמחשובה פנירה, דבר בייס מייסה מערר לנו, תדיע אבא בסינס... ‫אז פרבון מדהים עכשיו, ‫אבא עשה שם, ‫אז ארדי עיר, ‫אבא עשה את זה, ‫אתה לא עשה מידס. ‫מיילה, זה מה גיפל מהמחשבת. ‫מדהים עכשיו, ‫יד ומחשבת, ‫דך פרבון מתגיבית למידה. ‫הוא נראה, מיילה, די מידה, ‫פנדים מחשבת. ‫הזוג דל טראבר, ‫אותו סנישטון, ‫אל היסטייס, אל היסטייס, ‫אל היסטייס, ‫אל עשה מידס, ‫של המחשב בדרך כנדה. ‫פבוסנית, ‫אז נהיה פרשתם ספרים, ‫תסבא דרך סגזך. כי לי נאמרו דבר המוהים אלה לצדיקים ועושים נפלו למחשב את דבר שלהם כמו של אחרים. וסטייטים, סטייטים כפי אריזל, אז יהיה, אלה נשום מסודמם, זה ביהי מנס. וגוף עודם, זה עצם אם סטייטים חתין גם ניגלה, aber der Ritter hat den Ruf Proton. Also es ist da ein Mensch. Und der Mensch hat in sich Sechel mit Midas und verschiedenen Sachen. Und bei ihm ist das kein Midas, was tegen nicht. Und von dem Midas ist ihm eingefallen am Achschabe. Es kann sein einmal, also zu der ich, da hat er Scheiches mit einer gewissen Zeit. Und hat er das, was sie bei ihm gebet, und wir bald bei ihm da die Machschabe da rein, peilt das, das wirkt auf jenem Zadig, aber ihm fällt euch rein, vor allem die Machschabe, und auf dem steht, aber das ist dann noch was damit. Und auf dem steht das, das steht auf der Zadig. Also aber sehr bei SM ist ausgezogen von Mitzvastigen nicht. Und ich schreibe, wann fällt ihm rein der Machschabe? בכלל המחשבה בגזרמן פרייר פלטן פונמידה. במחשבה זה שפיקל פונארט ופלטן. אז אי בבאי, בסרדל שנורדנון, ודמידה שזה כנורדנון, ואין פלט מראינה זה המחשבה. נבדן, דעשי, כאילו אינם רדבור המוהים אלו לצדיקים, ובצדיקים אין נפל למחשבה דורש שלהם, כי אם משל אחרים. ובאל בהם דחל המדיסין אורדנג, ופעם פלטו מהרעים די מחשבים. זה משל אחרים. פון אנדרה, וסאנדרה הום הגביסין קשר מצהם, ומדס פלטו, מדס וירק תהיה חצפם. ובאל דזר בעצם, הוא ידגיתם פון די מידס, הרעות משישי חדשת. זאת פלטו מהרעים המחשבים, פון אנדרה ידן. ובמילה, דו הייתה, הפרבסת כמנגי פעם די מחשבים, אז יצא, גמחת מן השמיים, אז במלאים פלדים עכשיו, כזה על הסמייל הזה. באמת בר מהמורים, שווי זכן, ארשנס דו אי חוך אבדרוף, עד אסיצלי בלא עשה מידס. בר מרדוך נשייך את זה, הביא איזה מנגי פלדים עכשיו, עד אסינית פנדיין למשל אחר. דסי אי חוך, הוא הביא איזה הרעות בקייח סמייל הזה נגם עכשיו. ובלדה דרשית האחר דפון, ובלדה דרשית האחר דפון, אתה בכך, תומה ילדנדוס. זאת דחל זה גם בצדיקים, בניתו זהיר המחשוב את נרם של אחרים. אבל לא ברמיס נפלה משלה, זאת זה מה נפל דם עכשיו, איפה זיין האגנה, זאת מבחינת זו הרעשי בליבי. בכל השמאלי, פרם בהם דכל השמאלי, דורת דדרה, פודם איזה אין כפל דם עכשיו הם, איך יעלה יעולם מה אליהם, והוא אסמם מקושר למטה.
בשעה שער פרבין מתנית דרכאית, חוסר נדבקיח, תומל עדיין עצודי זך, אף מייל עדיין למעלה פססר המקוי שלמת. ידוס יעיל, פונאים זה את וייסטוס, אז הבדינית דרכאית זיין. ובלד עדיין המקוי שלמת, כי חוסר נדבקיח, תומל עדיין למחשב. כן דוחה ברדיים ובלדה זה רבי סדס דיין איגנה ולרעים פלנינסווס וקרנית. אך אף על פקין, על איפל לי בביקיר בהפליס מזה עוד לבניב זה בשעס הבדים. ורם צורך לי זה הבדה ששם דבזיין בשמחה רבי. אייבא שמדלנגי פלנטדים עכשיו אז, דסי זה בגדית שמיילה זה נעמד דרנדרסי בז, על כלפונים, das sind nicht kleine, was er bringt im Saswes. Alla Adarabe, ich habe die Jeser, und wie Jeser für ihn ist, bekoll Kirche, bekabonus hat vielen, bechad wir bis ihm Jeser. Alla Masiach da sein, und nicht tracht man drauf, und da bin ich, und lernen noch mit mehr Simchen. Und was ist noch mehr Simchen? Besumme ihr Liebe, שזה הבעיידן, זה צווי נפושת, ועוד גלרנט, דגן, פרידיקי פרוקים. פרן הנפש של הכיס, ופרן הנפש של החיוניס, פרן הנפש של הבאמיס. דיבלט מיינט, אז זה הבעיידן, הנפש הזה. זה הנפש, אותן זכתב, אותן זכרה, פרשת נזכת. Eben ist ein Nefesh, in der Frage, ich frage, was kommt davor? Halt, davend, zertracht mach so was anderes. Eben davend, sie erlernt, sie erlernt, und die ganzen in dem davend, sie dem lernen. Und sie schaff kein Ort im Kopf, aber sie erlernt, sie mach so was anderes. Und eben sagt, sie mach so was anderes. Ich hab zu der Reihe, lechure. In lechure, eine Reihe, als ob sie nicht in Ordnung. אבל דם צריך שום מדף, לא רצו. באמת ברום אמורים פולגבן עזר מהראי, הבאיד עם פולגבן עם מחשובה. זה מה שאיזה הבאיד אין נפש. זה מה שאיזה הבאיד זה צווי נפש. זה נפש של באמס מונט אין זך, זה נפש של כיס מונט הצווי תזך. זה נפש של באמס מונט, ליגן מלבוס מרר אין יונים וסטגנית. Und hat gesagt, erprobt alles, was der Abschleke ist, Mann verkehrt, alles in den Tracht wegen Dusche. Der Abschabam ist, tut, was er kennt, alles, was möglich, auf Abreißen der Eiden von Tiramisus. Ist da verschiedene Sachen. Oder er macht das Abfüllkeit, er beklagt nicht an der Mitzwe. Oder er macht אכי האטנס קנאיצ אב קלאנסטן דמיש בם אבער אלקופונם אב אריין ברפנ פניה אדולדן ניט מיט טיימר אז טוט אל אדר ארמא אריין ברפנ איינ מחשב אפשטער דם דם אפשטער דם לארפס למיין אפ קמין אפ ונדרשטאמט דיל אפ קמין איז אמ דורדן בייס מן ביצ פאט פערן דרפן Ein Marschall von zwei Menschen. Lass mal, zwei Menschen, nicht ein Mensch. Nicht ein Mensch, was das für eine Forschung ist. Das sind zwei Menschen. Da ein Jid, was steht in David. Und er sich mal reingetan in dem Davnen. Da ist der Alp von mir, du ein Mensch. Mit allen Sachen, was steht in Sparamung darauf. Und er reingetan darauf. Kommt zu gehen nach Goy und hebt den Mann im Wald, hebt den Mann im Stern. Der Goy hebt den Mann drehen den Kopf. Ich weiß nicht, was der Goy will. Ey, der Goy fragt ihm etwas, ein gewissen Adress, die Kudemel oder so. Also, ich entfernt dem Goy, der Goy geht weg und fertig. Beschaß aber der Goy, fragt ihm eine Lechura Adress, aber das nicht wissen. Mit der Zeit will ihm drehen den Kopf. I will him on him read me game with him down because he could have shared him from down. Yom sin is can I start him down the madras. As gleich haben wir zweite Scheile und gleich hat dritte Scheile.
Erdogan stößt zu den Russen des Scheiders für das Projekt. Er ist ein Stern mit dem Dublin, der weiße Stern. Und andere aber, er ist noch ein paar neue Scheiders, was früher zu ihm getracht. Das, was Ayid, gefällt mir immer schon, was er ist in Dublin, das ist auch so, dass sie nicht von Nefisch Elektiv, denn Nefisch Elektiv, sie nicht so, dass sie die Welt meint. Aber bald, da fällt er immer schon, was er ist, dass er ja, der David nicht. Nein, andere aber, weil er David und Nefisch Elektiv, sich mit Gaber, all die Gemeinden Dublin, all die mich um sie, zu proben, der Nefisch Elektiv, mit der Nefisch Elektiv, mit der Nefisch Elektiv. ובמילא, אז אני בעצם. עד הרבה, יש חד כי יסר, נשור הפנק שכון מתוברת עד הרבה. עד הרבה, יש חד כי יסר, ניתנר דולם, ויש יפיימת בכל כחים, וכבן עשה תפילה, דול זה מישהו, בחד ובשמחו יסר, ובן בתקום את השמחים, בסום היה ליבי. אז מפיר עשה מחשוב את זה, זה מהקליפה שבכל השמאלים. האיש המלחמה בדקליפה, ואת מלחמה בביני, עושה מלחמה עם נפש שלי כשבים. ובאל זה, ואת מלחמה, ברצי ראה מחשוב את זה. ובנית הדרך הנלחמים, בכן הנבוקים יחד, עדיף וסרנגל דחין עם דיאנדרים. כשאחד מתגבר, אז היה שני מסעמס לסגבר גם כן כל ממשיכים. Das eine starke der Schwitter. Ist das der starke der Schwitter? Eifel von der selber Mensch, was ist der starke der Schwitter? Das ist der der Damt. Bald aber sind zwei besondere Menschen. Er starke sich, andere aber. Warum starke der Schwitter? Weil er starke sich. Er starke der Schwitter. Wenn nicht an der Rechen lachommen, beginnen an der Balken, jachat, als Gseichat mit Gaber, אז היה שני מסעמץ, אבל לסגבר גם כן כל ממשיכים. ולכן, כשנפש של הכיס מסמסת ומתגברת להספלל, אז היה גם הקליפך מתגברת כנגדו, אבל לבל ולא להפיל את מחשב הדרך שלו. דסילי כתוס האלה, שתאים להכיח מפיל את המחשב הדרך, בכלל שאין שלושם כלום, דיבלת מחצתוס. Und will bringen eine Reihe, so von dem, falls man nicht mehr so mit der Reihe, der damit nicht. Warum ihr ist Paddel, Koroi, wenn noch ein, ist leider nicht mehr so mit der Reihe, als ich schreibe die Welt, wir können nicht so sehen. Bei ihm ist wirklich die Bremen. Bei ihm ist wirklich die Bremen. Ihm ist ein Neffel, Schachas, Lovada. Weil gewählt mehr als zwei Neffel. היא המתפללת, והיא המחשבת, מראה לזה מחשב בזרס. איזה פסעי נפש, כן איזה, אני ארצח מחשב בזרס ירדמת. אבל באמת שלמית, אין שתי נפשת שנלחום איזו עם זו במחל שלו. כל אחת, יד הנפש, יחפשו רצינו למשל בי, ובלי ישמח ממולה ממנו לבדה. Der Nefesh will, als der ganze Gup soll sein angefüllt von was, als der Meach soll sein Mamula Männer lewezen. Der Nefesh will echt im Leib, aber da redet er nicht, da redet er doch bei den Gäden in Dublin, da ist eine Gehe, was der Nefesh Bames will, als der Meach Gashm soll sein angefüllt von dem Machschowitz. Es kommt der Ruhr, der Tere, der Rishumayim, das kommt im Nefesh Elokis. Und kommt mir der Dalme im Nefesh Bahamit. Nur auch, dass Elokis mir noch besser ist. Der Nefesh Elokis ist angetan in der Nefesh Chiyonis. Es ist der Rieber Stertus, wo der Nefesh Bahamit will, Stertus im Nefesh Elokis. Es war Kumoschel, Odom am Mitzpal Bekabane, zwei Menschen. Odom am Mitzpal Bekabane, und wer mit der Negdeim, mit Kilul im Roshem, und der Messiach mitdaber im Rettungtem. Und was will der Rettungtem? Kadei lewalwale. Nicht der Rettungtem, ein, was dem nicht gehe. Kadei lewalwale. Eber hat ein, was ist am wichtig. Das ist einfach ein Mentor. Aber das ist Kadei lewalwale.
jemus zeis atfase bebada shlei lach shlei lahosh ulen tantvernem mitze badara un velas itas me kher shlei isma ולקיים, מה שכוסף על טנק, סיל ביבלתי, פנטיש ולגם אותה. יזכח על יושב ובשום טיינו ומיינו נגד המחשב הזרם. כאן זה אינה מציע, סדר טיינסך. על טיינסך עמדי מחשב הזרם, אז יביאת פיניש קנצייט, פיניש שוויכתיק, ומדף עם צרכת, ומתנדם, דבר אלה בגבות צרכת, צרכת פיניש מחשב הזרם. לטנטפר, כן, טיינס נגיד המחשב הזרם. כי המסעבק עם מנוברו מסנבל גם כן. אז אני רק רוצה אותם לפעיל צריך צפים. נורק, יעשה עצמי כלי ידיה ולשמי הערורים של מפרולים. ומייסיר הם מדייתי, ומייסיף אמת בכך כוונות. ובהם איקשלי להפשיר המדייטים, מפני שטרד המדייטים מת בחזוקו. פרן אנדר ארצל שיט הפסיכה צרייף, המנש כן טרחתם, שדה מחשוב את זורס נדבנם, וכן את פה צבר פה זה, פרנמתם דייר, כן טרחתם, ורדסם פה שדייר נגיע, טרדס נגיוני למעזה, und ernst ist das Mildes. Ich habe eine von den Prophezies, im Mitteln essen, im Mitteln schlafen, badert am Meichert, sie nicht. Kommst du im Schlafen, legt er auf Schlafen und schlafen ruhig. Was ist mit der? So hat der Seifel, die Sachen ist in Ordnung bei ihm. Jemals badert sie nicht. Verbot. Wenn man sich beim Start der Rieker der Dabner startet, dann jemals badert sie sehr stark. Wie ihm, ich schon ein, applaudieren mit einem Präsentier, dem da ich mit Bechazokam. Früher, da könnte ich selber klar nicht trachten, im Druck. Na, aber dann soll man sich auch da sein. Es ist schwer, jetzt ist famous. Wie ist aber es sehr schwer, dem da ich mit Bechazokam. אז אזי ישפיל נפשי להשם וזכן אלי יתברך ובטן דמי פרסים במחשבתם אף לרחם עליו ורחם ואמרו בם. בטן דמי פרסים במחשבתם רחמון יצפם אף לרחם עליו ורחם ואמרו ובטן אז אלא רפרמן אז אלא ברנגרין כדי מחשב את זה. עוד כרחם או בלבונים אני משוח עם ימיכם. וזאת, אז תחסה למשעס הרבה עבר ובטן. סתם הזה, כן, זה אין עזור לזה, נדין למלט של הרואי, שזה המצינית. בשעס עבר, הרבה את קרחם אבל בנים. קרחם אבל בנים בפרבות, ודיבנים למשוח עם ימיכם. יזכוח הבשר, אז דרחם השם על נפשי, הנמשכת מאיתי יתברך, זה הוסיכת מאיתי יתברך זה ובוא נפניו, יבשר המפרשן, על להצילו, על מסל דיין דמנפש, ממים עבדינים, במחשב עזר ספרטנגר פעבדינים, ובטן המפרשן, למען נה יעשה, זה פסולטון, למען נה, יחלק השם מהמשמת. אבל זה שניש כנין, הרנגל הזה חמדים עכשיו בזרע. זה שזה עניין בטן המייברסן. זה אנדרים. לייכם פרק חפבוב, בגלל אמרו. ביר פרק חפבו וזלצה במדביר, אבדם מגיוס את הספר, כאף קרוב לך דובר מיד בפיך בלבב כל הספר. במדביר, ודעיד הוד בקייח, נעל הדרעיון נמצאים בפיך עושים בלבב חמצה אל הספר. מרד בעריך,
ומצליח את פונף של כיסקה בזרנו בשבאמץ. נחר פרק חפוב, זכר שתקר יחתי, קרוב לחדור מייל, ברעם, הבובר, בדב זם בבור נמדעית כזכן. כן, זם שקר קרוב לחדור מייל, אבל זה בבור נמדעית, בלחץ לחן דפן בבור נמדעית, לא כסבי זכן, עצבוס ומדיקה שנתים תמר לב. בשעה שהייתי זו מדיק, זה מסקר קרוב לחדור מייל, אבל בלדום, ובלדר זו מדיק, שקרת שם צויזיס גברוס, זה שאין זך, זה שרת הרדי פרפרוקים, חפבוב חבזיין, בזדנת חפחז. זו האפשר נצרד, וגדם שווית שאני ימדה בברנן, וגדם מי יפנטים תמר לב. אך אי דאחה עשור הכלוש לסיס בנפס הבינים, נוח היינו בסינגית שווישן, אשר לפעם מביטים רבים, יש למתים תמר לב, הדהר שפרשטופת, שנעשה כאבן, וליוכל לפתח ליבי בשום מפן, לבית שבלבי תפילה. שצלחורה, במן ארטוס עשיתים תמר לב, וזגלרת פרירה בה בין לי, הנה גאה זה ריקר זה פיר ממש. איזה במן ארטוס עשיתים, עדר לב ארט פרשב כאבן, וכר, ברדרים פונבית שבלב תפילה, זו עשיתי נסתה בגבר גאה זה ריד. יא דרית אבדבנה. ודבנה מייצניסטר סתם דוגן זה ורטר. דבנה מדבנה. לפעמים יעצים את זה זה ביתר. ובבל זה דוזף יא דרית, התבשס את זה שטרתם, אז כן ניטפרן דארט לבית שבלב זה תפילה, אין דוס נגיע. דוס יא אין זך. אז בשטרת סום דבנה. ובגם לפעמים ליוחל ללוח ומייצה לקדש עצמה במותר לי. פרנטח ומתגלת פריר פרנטבס, אתן פרנטבס איסור. בנגיע טבס, לדחוס מתורנית, איזה אף על פי, הבאמת, אף על פי הדלה וכאבן, הותר בקייח, הותר בקייח, הפלקת השוס מבום מותר לי. ובן פריר קדיש שתם ביסום גדיש, ופרנגור דייס עשו מתוסס מדרייסה. אבל בנגיה, אבל כן הברנט, ללוח ממייסר, לקחת ששמה במותר לי, לקחת ששמה במותר לי, כן, נתפרבוז, מפניקב זה שבליבי. בנגיה, טבס איסור, מספרי גד גלר ספרי דיקי פרוקים, הדוסת יד הריד בקייח, שמסייר דאזיין, אפיל, מתחל מפיל הקל שבקלים, הוסך השטר כאה בצמי ברשנו, אה בבלתי מוגבלת. עד כדי כך, הזה מבצנם זוגנו מהקל שבקלים, עודר מדר הרגנן, עודר זה קיפר. ותרגן, זה על פי רוב, זה מגזן, הרוב ידן זה גן על כאילו ששם. אם מסעת עוזדי אהבה עצום עושה עושה מברשן, זה רמח נחל, אי בהם ארזי חמישה נפש, ומרצות העוז בשמחה. אפנית נדבוקן דחסה בדזורה, ומכל שום כל וחמר, אפעניין ושניש נשכין סורי מוות, ברך נתאי וברך נתגיס לזה. איזה בעדה יותר פעיל, כן הפעיל בזה חפה ברכן זאת. באמת דבר מאמור מפסי איסר, אי פסי הדבר היתר, איזה אפיל את הכדודי, איזה כדה של עצמו במוצר לך, אבל אף על פקין, שנישת את הדר תקף, אז אי באיסר. זוקר שווי זך, פריר, זוקר אין זך, כנטפן דהר של הבדל שבלב תפילים, וגם לפעמים, כן, שלך מגישה, הפלקדו שאת במוצר לי, כן, פבוס מפניקב זה שבלבי. ובוס יאי שבתים שמלב, ובזה יש יאי שהיוצא בזה ירה קודש. זה אומר רב מסיפטו בגן עדן, נקרא, או, זה לא סליק בין ההרם הבא של יכולו. גן עדן זו היה חצי שיבת. זו הרב מסיפטו, אז יש את זה יר. דורסן הרצמן, על הרצמן בגניונים רוחנים.
Dr. Marshall, our house was getting shrunk in fire. Oh, the church house, the Los Alec Ben Haira getting shrunk in fire. It was happened to me, the house, Mubashan Lechulam. Besides the house, his grob is there, Shvera Maisha. Besides Mitzvah Brachtos, of Spendelach, Yom Tizgringer, came just to get her up to the grob shop. The punk where our house was getting drunk in fire, if they ate him about Shale, the Zalbazach is Gufo, the Losalik Ben Haira in Nishmose, a Gufo was getting to run the rear and Shome, it was up and Tom about Shale Hul. Besides her trust of the Bay from Crowley, as I heard it, to tell good to Zachmas Mdapel, and Tirem, Kaimit, Davin, the Chmistad Laram Pershamil Salzman. Jemalt fühlt die meiste der Beratkan auf der Bamit und das ist ein Iker in Jone, ist beate mit der doch bei zum Grob, mit der Wöller und weiter. Nur er fühlt in die Grobschaft, für was, weil er nicht mag ist. Was die Eise im Batschenle, guck nicht auf den Klall, der Klall jebst ehrlich, er ist alles in Ordnung. Was ist doch aber mit der Sache, was ist doch mit dem Prat, mit jenem Prat, ist ein Batschen, aber es ist doch wegen Pratim, und das wird er zerbrochen und dann kann er reingehen, er ist ihn nicht mehr. Nur teilt sie weil auch, was meint, in der steht, dass alle bin, er ist ihn nicht mehr. Was meint das, er ist ihn nicht mehr? Aber nur das in der Geht, so bitte es Hashem. באיפן, כשסנגס הפיל מאמש, פבוס ברצר נסיר המצאה מסעה ושם תירת השם, זה על הזכר מסרדוק פריע בעמדות תיונת מלב. מפיל מאמש, קום תוך שרוד ולחזבון, שרוד וחמד בן הנגד לסבירה. זה איזה בנידר נידר פרובלם, מדוף, but the sechel is meir. The sechel is meir. And I understand. And after Ptien, he does the cup, the heart, the lev. That's two different things. Sechel alone, hot in your bekeh, to babirken, the heart, and the heart will then be left to them. I feel it, there is nothing to him to my lev. No, but then that's the aim for Nera and Shome. Because the Shome is an epistle, a kiss, a lakus. And that's like it by him, den Absolutist, und zu dem, und mit der Opferung der Kaptische Beliebe. So kann was der Rien von der Herde in Schmossen, als Feld der Herde in Schmossen, Los Alk in Herde in Schmossen, Pirus in Herde in Schmossen, als er als er in Schamme bei Sechel in dem Meer, kolkach, auf Limsel, auf Chubrische Begub. Und bei Absem, Mebin und Mitbeine, bis ich lebe, was Hashem, nicht auf Sardachen mit Binnen, er versteht und sich mit Binnen sich lehnt. Aber in den Nitzvot, wenn Nitzvot bei mir kommt, es klappt ihm nicht. Es wird nicht Nitzvot bei ihm, als Juch al Limschel al Chumr Salev. Für was kennen nicht die Menschen al Chumr Salev? Machen wir Chumr Yusum und Gassusum. Für eine Eidlerer in Abschabam ist für eine Graberer. Wir bauen das ein Graber, und bei mir ist das sicher nicht mehr auf ihm. Und was sie lese, was sie bin, was die sie betake, also Chumr Salev ist Chumr Yusum und Gassusum, dass die Gassus der Klippe, dass die Grabschaft in der Klippe, was mag bia atma, all ihre Gdusche Snappe Schleke ist und Masters mag sich erheben. Prana Protim und Protim, Prana Berzahin Klolim, but the gather from Gdusha and the gather from Klippe. Klippe is the aim from Yeshus, and Gdusha is the aim from Bissel. That's the aim clearly. Mitzad in Abshabam is, Duchter Al-Zing, what's mer mer mitzies? That's in Abshabam is. Er meint, as treptam al azameint, sulshem shumayim, הרצח עין, ואתם נתגם גנו כובד,
das gefällt dem Kopf der Tiere, das ist das Heim. Es gefällt dem Kopf der Tiere, aber er muss nicht sagen, aber wenn sie geben, dem Kopf genug ist, hat zweitens schon mit Kochen, was das ist mir nicht. Man sagt, sorgt doch für Tiere. Das ist aber der Ingen von Gassus. Und was mehr Geibe, was mehr Gassus. Und das lässt nicht so, der Erde nicht muss. In der Rieke, er kommt da raus, nicht was fällt in Seichel, fällt in den Bannes, nicht so, sagt er. Er mei bin und mit Beinen besiegt, das klappt sich auch gar nicht bei ihm. Für ihn nicht was für Nidbeck. Das wird nicht Nidbeck in Meach. Also er kann noch... אל כן נלים של החומר שלם, בוס והסיבים. פבוס תקדות זה חומר, תסגס וסקליפ, תסגס וסקליפים, בוס מגביע עצמו זה הפתח על יל קדוש לסנף של הכיס, ומסתר עצמו מחשיך הערב. איבר הזה, שבבל זה דסיבי דגס ודגרוב שלו, יצורך לבית שול להשפיל על האופר, בוס זה למשפיל, דהיינו. אף לקווי הייתם להשפיל עצמי, להסניף זה בין אבנימוס ככוסף. אז לא הניף זה בין אבנימוס. אולי אבניס בור בשעס, אז להרס באמצע ברוכן, דור דרוף ורוח נלבורו, היא הסיטרה אחרי, ואז היא עוד המסמי בבינים. בפילה זה גרסר. מה עושה מנית? Ahora que esto no ha ido, pues. Hoy se ha dado dos baídos, se ven a pasar, dos en absolutis, dos en absolutis. La doctora Barbapasca, se dice, y yo, además, me beben. A ver, es ahí mejor, de hoy, además, me dan absolutis. Das ist nicht so, bei ihm ist das alles in Geluim. Bei ihm ist der Messias, von einem, ihr Messias, der ihm ist der Messias, ist ein Absolutist. Der Paar in der Gehe ist sehr stark. Jeder Pole, was er hier tut, die meisten, die Bohr, Machschabe, ist eine Gehe, warum ist das eine Gehe? Schätze mal, das ist ein Chetz, Chetz, Schleim, weil man sich ja kommen, um Chetzim. וזה ברשלם חזקותם. זה הרי פעול, אז היא כן המשנגה. נית אבדם קלוגדר נובי. תוצר עבר את זה. עשה בהגוי. חית חות הירושלים. פרבות. ולהיית, דמהות פני, נגיד לפעול, לבסרטות, זה ספו לפנף של הכיס. Und er mit ihm dem Napschelkis. Das ist gar bepnimmig. Aber bei Chizeni ist der Napschelbamis hier oder was mehr. Aber lass das immer schon mal von Nächsten schirren. Geblieben ab. Eine interessante Sache. Wir haben die Kassadere. Vor allem, der Gall, was man gemacht hat, ist ein Janky von Loven. בגלל שם גמרת. בכלל, ידר זה, שתיתם ספרים, רמוזים אבדמים פה לגביימר, אין פה נרמוזים, זה גל הויד הזה. ועוד פה רשחס לגביימר. פרנט, כמה זה אנחנו נדרוב. דרב את המול גרד דמים, פרבונדס מתמייסה. זה הסיפור המייסה. זה בלשם טוב, ידר נסגל לגברנו. פולטר גיים פון דורף צו דורף און רייד מיט דין אין מיט דין איז מיט קינגלאך מיט מדלאך פאר פרנג וואס מאכן זיי צו זיין געזונט צו פאר נאס אמ צעסן וואס דער אלט געוואלט דער געוואלט א רופן אז דער אנגל אז רנט פאר אן ברוך השם דאס גיין בם טייער יאקר מקל יאקר א מאל דער רנג אין א בסמעדר דער סינגדערס נא פאר סוגדערס גלערט נא בינקל פון מיר פרשם תו צוגן יצאים, מפרק מרבה, בסמכת רגזון, שאות וססן,
ופרשת דרית המקום פגס ומפרנס הגזע סינגלר את נשקנדס. שם כבר תרוץ להם. ועקסו מדר בל שם טוב, ירנאים צוקה ויוחל פני ברושים להם פרנס. כמו בסדס. יאנה יורן, עד פרנסה פי ידמן של מפלט מונזוג, זה הרזית שתבדים, עבדית זה פרנסה, זה הרזית שתבדי פרנסה. בעת הקודש יישב, הבוס זה הפוזית, זה רב שבוס זה עם פרנסה, תילס ישראל, אז הנה לב, מעמיד את זה, והמשבח, זה גם מה שזה. אז הרזוק נשכה ברוך השם, ובאמר, זה קרנם תזו של פרנסה. זה עשית ימייסה. ברבה, תמול זרסל, זה מייסה, דמייסה זה ידוע, זה כמייסה. זה כדמייסה זה פה מהביור. זה בר שם טוב את גהלטן, הצליב, זה דם דרית, זה לא אין פרם ברוך השם, יש כדאי מבט עלינם, ימיתן לרנם, ותחלחורו בתלוצרת. הוא נע פעפל פקינדו. אבל אתה גי כן פרגנה, אם ניצרות בצייסן, אתם כן פרגנה, בי גייצת בייכן לרנם. פול זה פרש נזיים ברגז, ופול זה מנטפרן, אז יהיה ברוך השם, היי גלן צדיף רבלת גמורה. פרגמנטיל צריכים לגבי על סנורד, בסיל סנורד. נבדן, זה שצה גהנדל, אין הפונדי יוני וזה בל שם וטוב גיטון, אז ולט אין נישקין סטירת, ניתנור סינקין סטירה, פרנקול מסך על שם שמיים, נוחמר בכל דרכה חדיים, אין בין יוני מגוף איזו דיים. זה שיחה של משפט מתאמי, נצאפ לנו זאת. Da se umgegangen, jemals geschitte, und das jetzt ist, gewann der Schoß. Also, durch was wird man nennt, dass zum Eberschen durch ein Sach, durch noch ein Brat Gemara, durch noch ein Mitzwe, aber nicht durch das Wurm, Gashmim, das ist das. Bar Shem Tov Gewalt, aber ein Tvern, Baruch Hashem, nicht auf die Brat Gemara, Baruch Hashem, zum Praxis auch zu essen, auf dem Werdung, Baruch Hashem. Aber lechore, ist das noch gar nicht genannt, weil nicht mehr nicht maßbig. Lechore, der Porsche wird gepasst den ganzen Tag. Und bei Nacht wollte er auch, wollte er essen, hat er auch schon ein Stück Brot mit Wasser. Und als er war Borum, darf er nicht in die Reise, hat er gemacht, am Mädchen hat er gegessen Brot. Und er hat auch gesagt, Baruch Hashem, gemacht er Brüche. Was hat er gehandelt? נובדן זה הפרש שזך. אסן און הברוכה תרמונית. שעדין, שעלוכה. אבל שם טוב את גבולת, אז זה על זה במה נתיר לך זך. אני טען פר ברוך השם, אבל שזה פסמין הגזה, שעמית ושעמין גם זפן פר ברוך השם. על זה רחבי אנדרה וסקלי בניסט, וזה מיינן אז ככה בעצם יודע שלצחה לזה. ועצם פרגן, פוונט, ועצת שם בדיר מתגלת. אתה אנטפן ככה בעצם יודע שלצחה לזה. אתה אנטפן, פדן לאנטפן ככה בעצם יודע, בלשתית עם זה ירד ספורם. המזף אנטפן ככה בעצם יודע, שתית נשאר כסד המזח. אותה זה פילטר, הזה טרחטר, ובמר, אז אנטפן ככה בעצם יודע. על זה רזה להבדל, להבדל אין קץ, עם גדוש הפקר. על אנטפרם ברוך השם, נתבר לסי, הלוך המדפה אנטפרם ברוך השם. אותה זה אנטפר צח, אז זה זה. מודע שפרבון מדמיין, וזה ברשם טוב, תל גהל שנעני רד נפרשיד הנאיפנים, במקשר פומבלת מתלוקות. דרכי לא ראש, ותראה הידוע פעם ברשם טוב, פעם פסק לילה מה שם דברך הניסו בשמיים. זלצה בברנקת סינטניה, גלך לא נפסוית נחלק. אז דברך דרדי ברדרי פסקדוק ירוקי, השתיתו סטנדיק נשמיים. ובאי ופעים ואלף, על דרדי ברבי גנגן, פעול גיבור נדבר פעים עין ואפס כזה ופר דברי. ובאז זה תכם פעים, פסקעתי של הפסק, אבל בואו זה תכם פעים דמצאי. אז ולט נישקי בזונדר זך, תעשיין פנול ורבון תלוקות. פלשם טוב זה ירשתר גרץ מגש גוח הפרוטיס, זה רפסה משגיח על כל פרט ופרט. אלזינג בזדין נקודה,
והרבה נצולות מתלקות. ובשעת מאות התודם רגש, זה בדיוק, הדס דריאן, זה הרמז, מלאג באמר, זה הרמז מיני דגל הזה. בשעת פרנן, בסק בן דגל, דגל בן צבי של ינקי ולובן, בשעת הנשום מקום תרפ זה למטה. הייד הוצא את רובי נעים בלעסק, ישוויאל, נשכי ישוויאל, וזה דף נעים בלעסק. זה הרבה. כן זיין כמה פנים, אין איפן כן זיין, אז מחט נשכיין הגדורם, כן הזכנת, ונר ליקסין דמסיק ביסקל, אז לא בנערה מאס טוב ינקי, פרקת, מחטם קל. פרן איפן, בקרס, ממחת המויר, הגל, מנית נור הגל, המויר, ועד כאן דוסי דוגש את ינקי ויינקי ולובן ולובן, וכן שייכת נשום אתם. פרנה ברד ריטר איפן, וסנדם בן דקוח פון פנימי סתירה, פון בלשם טוב. ועד בן דד ריטר כוח, ואיזה שיתים פסיק, אז ינקי ולובן ולובן, לעבר, אולי לרוא, דוקטרה ש... אבל פרקמת יד העבר. עבד את הבן הגל, סובי של ינקי ולובן, האופטיל. אבל כן תחמח אינה מויר. מתניס גמח כמויר, וגמח את הגל. ניתכם. אז זה המחיצים. לעבר, לרוא, אבל פרקמת יד העבר. ספרנדי נדבור עם הגש ממדו ניצות הסגדו של ערך. ובשיתים ספרים, אדי ניצוטס הקדוש וסינגש ממנוח האחר, ודי ניצוטס וזיין ירוכנס. ופרקמטי אף אין הנדלן, ומח המסחר, ואין הנדלן, די ניצוטס ופרש עצו העבר. ודאז די הרמז, דגל, דגל פלגביימר, די הרמז פרימס התרה, מצד ניגל עליה נשבר צבוק הוב מזר הגש. אין פן דבד, עודר ורטן, נבלה דורטן, עודר, מסת פנים, מסת תרגיד דם רגש, אז אם יונה פבל תזה חלקו, איך יונה פבל תזה לקוס, עוד עשי דרך על גיד דם גל, על רואי את עבר לפרגמציה זה עבר.